מדברים על עונש מוות, אבל לא קורה כלום. כי לא עושים מה שצריך בשביל עונש מוות. בשביל עונש מוות, השר ליברמן צריך להרים טלפון לפרקליט הצבאי ולבקש ממנו, גזר דין מוות. שיבקש גזר דין מוות, אבל ליברמן לא עושה את זה, במקום זה הוא מצייץ ומוציא כל מיני חוקים אחרים שיכולים לעזור. אבל מה שבאמת יכול באמת לעשות, הוא לא עושה. היום אחד שלב הטיעונים לעונש של המחבל בנווה צוף, התביעה הצבאית לא דורשת עונש מוות. בעבר, בפגישה עם בני משפחת סלומון, גם שר הביטחון וגם ראש הממשלה קראו לגזור על המחבל עונש מוות. התביעה הצבאית דרשה רק 4 מאסרי עולם. משפחת אורית מרקוס, ביתו של יוסף סלומון, זכרונו לברכה, אמרה, אנחנו מבינים שמשחקים בנו, מדברים, אבל לא עושים באמת מה שצריך. שר הביטחון ליברמן גם צייץ בטוויטר שצריך להוציא עונש מוות, גם הסביר, איני רשאי להנחות השופטים והתובעים הצבאיים. פשוט צייץ בטוויטר זה כבר צעד אחד של הסלמה, כי עד עכשיו הוא רק היה מבטיח מתעמולת בחירות דברים שהוא לא מקיים, עכשיו הוא גם מצייץ בטוויטר דברים שהוא לא יקיים. תראה, כולם משחקים ברגשות שלהם, גם נתניהו, גם ליברמן, אין אף אחד במערכת, כל אלה שמשחקים והם יגישו הצעת חוק וטרומית וראשונה והכל, אף אחד לא חושב שהחוק הזה יעבור. נתניהו נותן את זה לליברמן, כי ליברמן צריך קצת תעמולת בחירות, נתניהו אומר, זה מה שאתה צריך, אני אתן לך, שנינו יודעים שנתקע את זה מתישהו בהמשך. אף אחד לא חושב שיהיה עונש מוות. ראש ממשלה ושר ביטחון שמתנהגים כמו טוקבקיסטים. זה, הרי בידם לעשות את הדבר הזה, והם ממשיכים לתקבק ולהשתולל. אז רגע, תענה לך מה רגע, שנייה. פחדנות מול המשפחות. ראש ממשלה צריך לעמוד מול המשפחות, להגיד, אנחנו לא רוצים גזר דין מוות, כי יש לזה משמעויות, פוליטיות וכדומה, שיעמוד מול המשפחות. אתה מצפה מראש ממשלה ושר ביטחון, אומץ לב ציבורי. אתה רוצה, אתה לא רוצה... רגע, זה לי גם, אני שואל אתכם, דווקא אותך, כי אני יודע בערך מה... אני שואל אותך, אומר ליברמן, שמע, זה מה שאני חושב, אני חושב שצריך את זה, אבל אסור לי להנחות את התביעה. זה כמו שהייתי מנחה את התביעה באלאור עזריה. כמה זמן הוא שר ביטחון? שנה ויותר. היה לו זמן לשנות את החוק, שזה יחויב כל רצח טרור לעשות את הדבר הזה, אבל להגיד ברעיון, אני קורא לשופטים. יש דבר חדש למדינה, במקום לעשות, קוראים. אנשים קוראים לדברים. תרשו לו מגיש הקירה לבגץ. אני קורא לשופטים. אני חושבת שצריך לעצור על הביטוי הזה. הביטוי הזה הוא ריק מתוכן, הוא מגעיל. אני קורא לשופטים. מה זה אני קורא לשופטים? אני מצייץ בטוויטר, זה קריאה של תרנגול שחוט. מה זה? מצייץ בטוויטר. זה ניוט שאין כדוגמתה. קראתי היום פוסט של מיכל סלמון, שנולד התינוק, את התינוק שחגגו, את הנכד שחגגו באותו יום, באותו בית. היא סיפרה על החורבן והרס של המשפחה שלה, בעלה לא עובד, יש לו התקפי זעם. אז עדיף היה להגיד... הוא לא מסוגל להתחבר לילד. לעמוד מול משפחה שעברה חורבן כזה ולהבטיח להבטחות ריקות, זה ציניות שאין כדוגמתה, ואני לא יכולה לדחוק את זה. זה שליברמן ונתניהו ציניים בהבטחות שלהם שהם הולכים להעביר עונש מוות, אנחנו מסכימים. אבל בואו נדבר על המהות. כנראה שאם גם ליברמן וגם נתניהו מבינים שזה לא באינטרס הישראלי, לא האינטרס החברתי, לא האינטרס הביטחוני, זה כנראה גם לא ירתיע וזה לא מוסרי, כנראה שבמקרה הזה הם צודקים. אני חושב שצריך להגיד, בנושא הזה, חלק, אני לא יודע, אבל מערכת הביטחון מתעקשת להגיד, מערכת הביטחון מתעקשת לעמוד כניצב מול הפוליטיקאים. עכשיו, הפוליטיקאים... למה מערכת הביטחון? כנראה שהפוליטיקאים בשקט מסכימים גם לזה. למה מערכת הביטחון? חוץ מאביגדור ליברמן, מי שמע עוד שתומך בה, שחושב שזה מהלך טוב? בן גוריון לא החריג? אף אחד. לא, אני קצת כן שומע במערכת הפוליטית, אנשים מפה ומשם אומרים שצריך עונש מוות. אני חושב שצריכים את הקולות שלהם, אבל הם יודעים שהם לא ילכו. וגם הם כנראה לא מאמינים בזה, כי עובדה שהם לא הולכים עד הסוף. אגב, אני מאמין בעונש מוות. וכנראה שכולם חושבים אחרת. אני מאמין בעונש מוות. אז אני לא מאמין. בסדר.